נשרפו בתי הכנסת בגוש, אבל אני רוצה לדבר איתכם על זה. לדבר איתכם כמו... אני רוצה לומר לכם, לספר לכם איזשהו סיפור. מבחינתי סיפור מכונן, מאוד מכונן. גם אני למדתי כמותכם בישיבה, וניסיתי להבין הרבה דברים בחיים שלי, בחיים של עם ישראל, שבגדול, כל ההבנה מתמקדת בשאלה מאין באת ולאן אתה הולך. ומה תפקידך? בסוף אתה צריך לתת דין וחשבון, נכון? ובאיזשהו שלב, הבנתי, גם שמעתי, וגם ראיתי, שאנחנו פה, בארץ ישראל, הארץ הולכת ונבנית, ועם הזמן למדתי דבר חשוב, שכל אחד שיש לו מפה, או היום יש לו וויז, יודע את זה. אם אתה רוצה נניח לבוא מצפת לאשדוד, יש המצאה גאונית, מראה לך מאיפה אתה יוצא, מה המסלול הכי קצר להגיע לאשדוד, איפה יש פקקים, איפה כדאי לך לעקוף, מה השעה שיצאת, מה השעה שתגיע, פחות או יותר. זה, אתה רואה את המפה הגדולה, אז גם מכביש נראה לך פנוי, לא בהכרח שהוא פנוי, יכול להיות שעכשיו הוא פנוי, אחר כך הוא פקוק. ההוא שנראה לך צדדי, דווקא הוא טוב. לא צריך לספר לך, כולכם מכירים את הדבר הזה. ואחד הדברים שאתה מסתכל ככה מבט על, מלמעלה, זה מסלול הנסיעה של עם ישראל. יש לנו מסלול נסיעה. המסלול שלנו מתחיל מאברהם אבינו. אלוקים אומר לאברהם, אומר לי יצחק, אומר לי יעקב, אומר לכם, זה המסלול. זה מסלול ארוך, קצת יותר מאשר מצפת לאשדוד. זה מסלול שאם אתה טועה, אם אתה הולך לפי מראה עיניך, ולא לפי המפה, אתה עלול להתקע בפקקים רציניים, אולי אפילו במקומות שיש תאונות. דבר רגע, אני רואה פה פנוי, פה זה נראה לי דרך אפר. אתה נוסע בכביש הפנוי ואתה נתקע בתאונה שתוקעת אותך כמה שעות. כי שמחת על החוכמה שלך הקטנה, שרואה 100 מטר קדימה, אבל לא על מי שמסתכל מלמעלה, מלוויין, שרואה אלפי מטרים. וזה כל הגלויות, וכל הטעויות שעשינו בדרך. אבל, אתם יודעים, יש תמיד מחשב מסלול מחדש. ויש צ'אנס לתיקון. בסוף אתה מגיע ליעד. אז היעד הוא, מהו היעד? היעד הוא ואשך לגוי גדול. ונברכו בך כל משפחות האדמה. זה היעד. והיה ברכה. אתה תהיה מעיין של ברכה לכל העולם. וברוך השם, עם ישראל הוא מעיין של ברכה לכל העולם. אני רוצה להזכיר לכולכם, דבר שהיה פה לפני כמה חודשים, אני מזכיר אותו כי הוא קרוב, אבל יש כמוהו המון. לפני כמה חודשים היה פה שגריר ארצות הברית בירושלים, בשעה שחנכו את דרך עולי הרגלים בירושלים, מהשילוח עד דרך עיר דוד, עד הכותל הדרומי. שזה הדרך שבה היו עולים עולי הרגל, כשהיו טובלים לפני כן בשילוח, בסוף נכנסים לבית המקדש. דרך יפה, אני הייתי בה, דרך מאוד יפה. מאוד מושקעת, מאוד יפה, בוודאי בהשוואה לבתים של הערבים שבנויים מעליה. והשגריר האמריקאי מגיע, לכאורה לאירוע מקומי, והוא אומר להם, אני באתי לפה לא בגלל שזה אירוע ישראלי, אלא שהאירוע הזה הוא אירוע אמריקאי.
הוא לא מה אמריקאי. הוא אומר, כל הערכים שלנו כאומה אמריקאית, כל ההצלחה שלנו כאומה אמריקאית, היא בזכות זה שאימצנו את הערכים שנאמרו כאן בהר הזה, הר ציון. בזכות זה. והוא ציטט כל מיני נשיאים שאמרו את זה בעבר. אני זוכר שפעם שמעתי את זה מסגן הנשיא, מייק פנס, אומר את זה בכנסת לפני כשנה, אני חושב. אומר, את המשפטים האלה עצמם הוא אמר. הוא הזכיר גם כן כמה נשיאים שאני לא זוכר את שמותיהם, שאמרו את זה, אומר, זה המסורת שלנו. אנחנו אימצנו את הערכים שלכם ותמשיכו. זה מה שהיה אמר הארי טרומן, כשהוא החליט להכיר במדינת ישראל בשנת תש"ח, כשהייתה הצבעה באום. אז הוא אמר, אני רואה פה את הנבואה של הנביאים מתגשמת, ואני רואה את עצמי כמו כורש, שהוא במעמדו הבינלאומי נותן את הכוח ואת היכולת לעם ישראל להקים מחדש את השני אחרי שהוא חרב בבית ראשון. אז אני מרגיש את השליחות הזאת. נגד כל היועצים שלו, אגב. נגד כל היועצים, נגד, אולי נגד, נגד רוב העולם, ודאי נגד העולם הערבי. הוא אומר, אני מבין שהולך להיות פה אור. אור. זה לא היחידים שאמרו את זה. כשאתה רואה את זה, אתה מבין את התפקיד שלנו. אתה רואה, הנה חזרנו לעצמנו, לא רק לארץ ישראל, אלא גם באמת לדעת להביא לעולם ברכה. להביא לעולם ערכים במקום אמונה באלילים. אז כן להבין שהעולם אחד ואלוקים אחד והמוסר הוא אחד. אני לא יודע אם אתם יודעים, לקח לי הרבה זמן להבין, שאחת הבעיות באלילות זה חוסר מוסריות. לא הבנתי את זה פעם. כאילו, מה הקשר בין אלילות לחוסר מוסריות? מאוד פשוט, אתם יודעים? מאוד פשוט. בהודו יש אל הטוב ואל הרע, נכון? כשאדם עושה משהו רע, אז הוא מתחבר, יש אל הגנבים. אז אני עכשיו עם אל הגנבים, מה הבעיה? אני עם אל הנועפים, זה בסדר. יש אלילה אחת. שמתירה לעשות כל מה שבא לך. יום אחד בשנה תעשה מה שבא לך. איך קוראים לה אגב? אתם יודעים? יודעים איך קוראים לה? לא יודעים איך קוראים לה. אתם לא בקיאים באלילות, ברוך השם. אבל את זה כדאי שתדעו. יש אלילה אחת, קראו לה פלורה. ממנה יצא השם, פלורליזם. תעשה מה בא לך. ביום שלי, האחד באפריל, תעשה מה שאתה רוצה. תגנוב, תרמה, תאנוס, תשקר, תשדוד, תרביץ, תעשה מה שבא לך. זה אני, זה אלילות. מתירה כל עוול. גם לרצוח. זה אלילות. אלילות זה הולך עם אכזריות, הולך עם ניאוף. תמיד זה הולך ביחד. מקדשים העתיקים, זה היה בתי קדשות. ועם ישראל נועד להביא לעולם אל אחד, אמת אחת, ואהבת לרעך כמוך. להביא לעולם אמונה, להביא לעולם יושר, צדק. ברוך השם. העולם משתנה. העולם משתנה. אני רוצה להאריך בסיפורים כמה העולם משתנה, אבל מי שפעם מסתכל, מה הייתה תרבות העולם לפני 200 שנה? 100 שנה. לא מדבר אתכם על 1,000 שנה, או 3,000 שנה, שזה... השם ירחם. אתה רואה איך העולם באופן קבוע נע לכיוון בית מדרש. אתה אומר, רגע, מה? מה אתה מדבר? בית, תבדקו, הכי פשוט שבעולם. הכי פשוט. רק מערכות המשפט, איך הם זזו ולאיפה הם זזו. איפה היו מערכות המשפט לפני 200 שנה? אדם גונב, מה עושים לו? תלוי איפה אתה נמצא. אם אתה בסעודיה, הרווחת, מורדים לך יד.
אם אתה באנגליה, מורדים לך את הראש. זה היה לפני 200 שנה. ומה התורה אומרת? שלם כפל. הגיוני, לא? איפה עולם נמצא היום? במקום היותר הגיוני. היותר מתאים, היותר שפוי. זו דוגמה אחת, יש עוד הרבה דוגמאות. העולם נע לכיוון הנכון. מבין שיש צלם לוקים באדם. אתה לא יכול לזרוק אותו בקרקש, יתרפו אותו עריות וזאבים. זה לא הולך. יש צלם לוקים. יש כבוד לאישה. יש לו תנאף. יש. לא כל קלה נבלת דגמון תחילה. העולם התפקח מהשטויות. התפקח, מתפקח, התפקח. הכי חשוב להבין שב-130 השנים האחרונות אנחנו נמצאים במגמת עלייה מדהימה. לא רק 130, אני במקרה לוקח 130, כי זו העלייה הראשונה, תפרש מבית. בתפרש מבית, מספר היהודים בארץ כמה היה? 5,000. מה? 5,000? פחות אפילו. לא, היה יותר. תפרש מבית, היו בארץ 30,000 יהודים בערך. לפני 200 שנה, היו פה 5,000 בערך. כלום. זה אפילו לא אחוז, זה אפילו לא חצי אחוז, זה אפילו לא רבע אחוז. 99.8.5. לא פה בכלל. בתוך 130 שנה, הגענו למצב שכמעט חצי מעם ישראל פה. כמעט חצי מעם ישראל פה. בתהליך. תהליך שהוא חד. חד וברור. אלוקים החליט לגאול אותנו, נקודה. ירושלים שהייתה 3,000 יהודים, עכשיו 600,000 יהודים. כשהייתי ילד, ירושלים הייתה שכונה, עכשיו היא רבתי עם. כשאימא שלי נולדה בירושלים, 80% מהמדינה היו ערבים, 20% יהודים. היום, הפוך, 80% יהודים, 20% ערבים. וכל יום זה משתנה. זה טובה. אנחנו בתהליך צמיחה. ובתהליך הצמיחה הזה הייתה שואה. בתוך ה... אז מה, זה הליך נהל? היה גירוש מגוש קטיף. הייתי שם. ראיתי. לא יודע אם אתם... כתלמידים זכיתם לראות, או זכיתם לא לראות. אבל הרב גבריאל היה שם, ועוד הרבה רבנים היו שם, וגם אני הייתי שם. וראיתי את החורבן הנורא הזה. זה עצר את התהליך? לא. הסכמי אוסלו עצרו את התהליך. שטות. שכל אחד לא מבין איך עשו את השטות. עשו שטות. נהרגו יהודים. נו, זה נעצר התהליך? סטלין ניסה לעצור את התהליך. הצליח? לא. הוא עצמו הצביע בסוף בעד המדינה היהודית. כמה שהוא נלחם בנו? שיש טעמים. אני זוכר כילד. עומד ג'מאל אבדול נאצר. זוכר, שמעתי באוזניים שלי. אומר... את הננס הציוני, אנחנו הולכים למחוק אותו, לזרוק את כל היהודים לים. וכל העולם היה באותו רגע עסוק בשנת צהריים. כולם, האום היה עסוק בשנת צהריים. עולם שלם. גייסו 10 מדינות. זה לא רק 3, סוריה, ירדן ומצרים. זה גם עיראק, וגם לוב, וגם אלג'יר, וגם סודן, וגם מרוקו, אוהב את היהודים. כולם, 10 מדינות. תרמו את כל הכלכלה, ואת כל הצבא, ואת כל המטוסים, ואת כל הטנקים שלהם, וכל החיילים שלהם, להכחיד את הננס הציוני וזרוק אותו לים. אני זוכר את היום, הייתי ילד, אבל זוכר. ובתוך 6 ימים, הלא יאומן קרה. הלא יאומן קרה. זה סיפורים מטורפים, איך זה קרה, אבל זה קרה.
תוך שישה ימים, תוך יומיים, נגמר הסיפור בסיני, עוד יומיים ביהודה ושומרון, עוד יומיים ברמת הגולן, אחרי שישה ימים, פחות משבוע, העולם נהיה הפוך. למה? כי אלוקים אמר, זה קורה. נשבע לרחל אמנו, זה קורה. זה קורה. אנחנו בתהליך שזה קורה. והישיבה הזאת זה חלק מזה קורה. כי חלק מהגאולה זה לא רק שהארץ תתפירה, הארץ לא תתפירה בעין יפה, אלא שעם ישראל הוא מעיין של ערכים, של אמת, של צדק, של יושר, של תורה. תורה. בסוף זה העניין. בסוף התפקיד שלנו זה להיות עם חכם ונבון. חכם ונבון זה לא רק להמציא את הווייז ואת המובילאי. זה גם חשוב, וזה גם יפה, וזה גם כלכלי, וזה על הכיפק, וזה עושה לנו כבוד, וכלכלה, ובסדר גמור. זה המטרה שלנו? לא. אז נכון, יבוא יום שינהרו לכאן כל הגויים, וימשיכו בכנף איש יהודי, ויגידו, וואלה, תלמדו אותנו את האמת. אבל לפני שזה קורה, אנחנו צריכים להיות שם. וזה קורה. זה קורה. זה קורה. זה קורה. כשאני הייתי ילד, לפני ששת הימים, כל הישיבות התיכוניות, והאולפנות, וישיבות ההסדר, וישיבות הגבוהות, ביחד היו 10. ישיבה גבוהה אחת, מרכז, 4 ישיבות הסדר, אולפנה אחת, 4 ישיבות תיכוניות, אולי שכחתי אחד. מאז גדלנו במספר פי 3. העם, המדינה גדלה פי 3, מ-2.2 מיליון ל-6.6 מיליון. מספר הישיבות גדל פי כמה? יותר מפי 30. מספר התלמידים גדל יותר מפי 60. עם ישראל חי, צומח. לא רק בכמות, אלא גם באיכות. ואתם אחראים לכך שבעוד 50 שנה יעמוד פה מישהו ויגיד, אתם יודעים כמה צמחנו? כן? זאת אחריות שלכם. הישיבה הזאת לא נבנתה בקלות. הרבה מסירות נפש עד שהיא נבנתה. הרבה מסירות נפש ההורים שלכם השקיעו עד שאתם יושבים פה. שום דבר לא נבנה בלי מסירות נפש. אדם לעמל יולד, להזיע. כמו שבצבא, אתה מזיע, אתה רץ קדימה, אתה מתקדם. אתה לא מזיע, לא יותר כלום. תישאר באותו מקום, הדשדש. כך זה בתורה. אתה מזיע, אתה מוסר נפש. זה צומח, זה גודל. עם ישראל גודל. ומשברים של חוסר אמון. כמו מה שהיה בגוש קטיף, זה מעצורים. אני זוכר שבתשעה באב, באותו גירוש, יום גירוש נורא, הלכתי יחד עם כמה חברים, ביניהם הרב אלישע וישליצקי, עליו השלום. הלכנו לראש הממשלה, דאז אריק שרון. ישבנו צור המשרד, תשעה באב, באמצע עצום. מה השטות הזאת? מה השטות? מה אתה עושה? למה? יודעים מה הייתה התשובה שלו? או, אתה רבנית, למה אתה הורס? מה הייתה התשובה? אנחנו חלשים. אנחנו חלשים, לא יכולים לעמוד. חשבנו שתהיה עלייה, אין עלייה. חשבנו שיהודים, עם חלש, חסר אמונה. זה הסיפור. סיפר לי חבר, כתב בכיר היה, במה שקוראים ערוץ אחד, שפעם הוא פגש את רבין, ואמר לו, מה ראית השטות זו לחתום על הסכמי אוסלו? הוא אומר, אנחנו עם חלש. מה חלש? יותר חלש מתשח?
תשח, היינו חלשים? תשח? לא היה נשק. כלום לא היה, מה היה? צפת, נלחמו יהודים, ביחס של אחד, לא יודע מה, מול 10 או מול 20. בנשק, ביחס של אחד מול 1,000 אולי. ספרו כדורים. לא היה, לא, מקלעים לא היה. בקושי אקדחים. בקושי רובים וגם לא לכל אחד. וגירשנו אותם. כי היה עוז רוח. אבל אם אין לך עוז רוח, F-35 לא יעזור לך. ראינו. ראינו איך אייזיקוט עומד רפי ידיים מול הבלונים. ראינו. לא מסוגל. למה? אין לו ערכים. אין לו אמת, אין לו ערכים, אין לו מוסריות. הוא מתבלבל. מכל בלון הוא מתבלבל. תמחה לי אייזיקוט, כן. אם אין לך אמונה, אתה חלש. אם יש לך אמונה, אתה אריה. בית המדרש זה מקום שמייצרים אמונה. לא רק לעצמנו, מעצמנו לעם ישראל, מעצמנו לצה"ל, מעצמנו לממשלה, לראש הממשלה, מעצמנו לעולם. זה המעיין. יכול להיות חזקל? מעיין מים חיים יוצא מבית השם, ומגיע למצב של שיטפון שצי אדיר לא יעזבה, לא יעברנו. בתרגום לעברית, משחטת, נוסעת מטוסים לא יכולה לעבור אותו. טייפון היא יכולה לעבור, את זה לא יכולה לעבור. צי אדיר לא יעברנו. זה שיטפון שמתחיל מקו דקיק, כקרני חגבים. אבל בסוף הוא הופך להיות מקולות מים רבים, אדירים משבר הים. אדיר במרום השם. המעיין הוא פה. המעיין הוא בבית השם בירושלים. עובר פה. עובר בכל בית מדרש. הופך אתכם למעיין. אז נכון, יש משברים. אני לא הייתי בשואה. אני קורא עליה, אני משתגע. משתגע, אבל מבין שזה, אם הייתי שם, לא יודע אם הייתי יכול לראות את התמונה הגדולה. אני פה, אני כן יכול לראות. בגירוש היה קשה לראות את התמונה הגדולה. היה קשה. היה קשה, אבל הצלחנו לראות את התמונה הגדולה. לא לקרוא את החבלים מהמדינה. זה לא היה פשוט. היו רגעים, היו קולות, כן, לקרוא את החבלים. לקרוא את הקשר. הקולות שגברו, הקולות שאומרו, לא לקרוא את הקשר. בסוף אנחנו עם אחד. עם השטות המטופשת הזאת. שטות מטופשת. שאנחנו רואים אותה היום. לא לקרוא את החבלים. אני זוכר, ראיתי. שלטים באשקלון. איקונו לביאת הקסם. אתה זוכר? מה השטות? אתה נותן את גוש קטיף, קסמים יבואו לאשקלון. אני זוכר איך שמעון פרס, על הירחמו, בא ואמר, קסם שמסם. כדור אחד יירו מעזה, אנחנו נכנסים ומפרקים אותם בחתיכות. נו, תראו מה קורה. כולנו זוכרים. תעשו שטות, אז מה? המהלך האלוקי לא עוצר. וצריך לזכור את המהלך האלוקי, הוא מהלך אדיר. אין נביא שלא דיבר עליו. אין. ממשה עד אחרון הנביאים. ושב השם את שמותך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים. ארץ נתנה יבולה, יברכנו אלוהים, אלוהים, ויברכנו אלוהים, ויראו אותו כל הפסר. זה קורה. וראו גויים, זה קורה. בונה ירושלים השם, זה קורה. זה קורה, כל הנבואות קורות. קורות, תרחשות, אי אפשר לפספס.
אי אפשר לפספס. אחת אחת. והנפילות שבדרך לא מרפות את ידינו. להפך, הן מלמדות אותנו שאנחנו צריכים להגביר אמונה. להגביר אמת, להגביר ערכים, להגביר. זה עבודה, עבודה קשה. שבת האחרונה ישבנו עם הרב דרי, שהיה פה עכשיו. קבוצת רבנים בבית מלון. רבנים שעוסקים בעלייה מצרפת, שזה לא פשוט. עשרות אלפי יהודים עלו מצרפת לארץ, והיום, רוב היהודים שמאגרים מצרפת, לא מאגרים לישראל, לא עולים לישראל, אלא יורדים לאמריקה, או לקנדה. כל מיני סיבות מטופשות. אבל זה מה שקורה. למה? כי יש בלבול רוחני. בלבול רוחני. יש, סאטמר. מבלבלים אותם, שם כסף, מבלבלים, טוב, טוב. שטויות. תוצאה עגומה. מה יצא? הרי היום 70% התבוללות יש בצרפת. ובארצות הברית. ובקנדה. ואיפה לא? נו, מה הרווחת? הרווחת בלבול ובלבול? זה הכל טעות. בלקרוא מה שכתוב בתורה בשחור אגבי קלף. בדיו אגבי קלף. קרא מה שכתוב, קרא, קרא, קרא מה שכתוב, קרא. תקרא רש"י, תקרא תוספות, תקרא פרשת שבוע, תקרא, תקרא כי תצא, תקרא שופטים, תקרא, תקרא ראה, תקרא עקב, תקרא, תקרא. אל תהפוך את האמת, תקרא פשוט מה כתוב, תקרא מה כתוב בראשית, בשמות ויקרא, תקרא, תקרא כתובות, תקרא יבמות, תקרא. תקרא ישר, תקרא ותראה מה צריך לעשות. תקרא רמב״ם, תקרא שולחן ערוך, תקרא. תקרא פתח תשובה, תקרא, תראה מה כתוב. אתם נמצאים במקום שבו לומדים תורה. וזה העיקר. כי זה המצפן הכי יקר, הכי ישר, הכי נכון. בלבד שהוא יהיה ביושר. פשט, שלא יבלבלו אותך. לצערנו, כשבלבלו, יוצא בלבולים. בשנת תפרש מבית, 98.5% מהיהודים עזבו את אירופה ואת רוסיה והיגרו לארצות הברית. 1.5% בא לפה. האמת באה לפה 3%, 1.5% הרים ידיים וירד. חצי ירדו. חצי מ3% ירדו, נשאר פה 1.5%. מהם אתם פה. מאלה שקראו טוב את המפה. המפה שנמצאת פה בארון הקודש. מהם אתם פה, מהם כולנו פה. ומי שלא קרא נכון, והגיע לאמריקה, 70% התבוללות. שואה שנייה. תפקידכם לשבת פה ולקרוא טוב את המצפן, את המפה. ועם הידיעות האלה, לכוון. לא יתבלבל. ולדעת שגם אם טועים, כמו בגירוש, יש תיקון. אז כמו שאמרנו קודם הרב רבריאלי, איכשהו יצא שביום של החורבן של בית הכנסת של הישיבות, ביום הזה בדיוק נכנסתם פה. זה לא מקרה. אנחנו יודעים את השנה הבאה שזה היום של החורבן וזה היום של הבניין. תפקידכם לבנות. תפקידנו לבנות. וברוך השם, הקדוש ברוך הוא זורק מים טהורים על עם ישראל. זורק, חבל על הזמן, זורק. זורק. וזורק הרבה. ובונה הרבה. הייתי שבוע שעבר בשומרון. מדהים לראות. מדהים לראות גם את היישובים החדשים שנבנים. לא קוראים להם יישובים, מפני נביא שלה קוראים לזה שכונות של מאות תושבים.
ומשמח גם לראות את הערבים שבורחים מהארץ כל הזמן. כל יום מאות. כל יום מגוש קטיף. כל יום מגוש קטיף בורחים. איפה שהיה גוש קטיף. 500 ערבים כל יום דרך מעבר רפיח. 35 אלף ערבים עזבו אותם השנה. כן? כי דבר השם הוא כל כך חזק שאף אי אפשר נגדו. אם השם אמר מעט מעט הגשנו בפניך, אז זה יקרה. אז זה יקרה וזה קורה. וזה ימשיך לקרות. אי אפשר. אז יהיה להם 50% אבטלה, והם יהרגו אחד השני יותר משאנחנו הורגים אותם. והם מחסלים אחד השני יותר משאנחנו נוגעים בהם בכלל. תראה מה קורה בסוריה. אני זוכר כחייל, עמדנו מול סוריה. מי יכול עליהם? נו, מי יכול עליהם? נגיעה קטנה בראש של אסד, עוד נגיעה קטנה בראש של דאש. איפה? כל מחנות הפליטים שהיו בסוריה אינם. כל אלה עם המפתחות שאמרו, נחזור ליפו, נחזור לצפת, נחזור לזה, איפה הם? חזרו לטורקיה. כל הנשק שלהם הלך. איפה מצרים? מי סופר אותם? ירדן? חיים על החמצן. ועם ישראל, הלא יעלה. ואתם חלק מהלא יעלה. לקוח צריך לדעת שהוא חלק מהלא יעלה, ולעשות כל מה שביכולתו שהוא יהיה חלק מהלא יעלה. בשביל אתם יושבים פה. וכל התשובה של אלול, זה בשביל זה. יש תשובה פרטית באלול, אבל תסתכלו בסליחות, בווידוי, הוא חלק קטן מהסליחות. עיקר הסליחות, זה התשובה של כלל ישראל. של השם מלך, השם מלך, השם לא יכול לעבד. חלק מהתשובה פרטית. אין תשובה כללית בלי תשובה פרטית. חייב להיות תשובה פרטית. אבל התשובה הכללית מתחילה מהתשובה הפרטית. והיא היעד שלו. זהו, אחי וריי, זו הייתה שיחה בלתי מתוכננת על גוש קטיף לבקשת הרב. לדעת איך לראות דברים בפורפורציה הנכונה. לראות איך רואים במבט, כשאתה מסתכל מלמעלה, אתה רואה את התמונה הגדולה, אז כל תקלה היא תקלה, היא לא פחות תקלה. אבל היא מקבלת את הפורפורציה הנכונה שלה. וגם הבחירות הקרובות הן חשובות, אבל קחו אותן בפורפורציה. קחו אותן בפרופורציה. והרבה דברים שאנחנו מסתכלים בחיים, צריך לראות את כל התמונה, מאין באת, את כל המסלול, לאן אתה הולך, כל המסלול. אז פנצ'ר בדרך, מחליפים גלגל וממשיכים. זה לא אומר שגוש קטיף זה פנצ'ר בדרך, זה הרבה יותר. אבל כן. ממשיכים. ממשיכים, ועל זה נאמר, שב ויפול צדיק וקם. גם אם ייפול שבע פעמים, בסוף הוא יקום. כי הוא דבר ציווה, אנחנו חלק מברית שזה דבר ציווה לאלף דור. אלף דור, כמה זה שנים? כמה זה? 25 אלף שנים. אולי יותר. ב-10 דורות מאדם עד נוח זה 1,600 שנה בערך, 160 שנה דור, היום זה 25 שנים. אלף דור, דבר ציווה לאלף דור. זה הברית, הברית שאלוקים קראת אותנו, דבר ציווה לאלף דור. זהו אחי וריי, אני מאחל לכם, דווקא במקום הזה, שראה את השבר ואת הסבל ואת המשבר, דווקא במקום הזה, נקום מלאי כוחות להבין שמי שנותן כוח למטוסים שאתם שומעים אותם עכשיו, זה בית מדרש. כי אם אין בית מדרש, הם יחוגו ולא יפציצו. אם יש בית מדרש, הם יודעים עליו. אם אין בית מדרש, החיילים יפנו יהודים.
אם יש בית מדרש, החיילים עשו תפקידם. רק חזק ואמץ. שנה טובה ומבורכת.